ליאור מגשימה את החלום של אבא שלי, זיכרונו לברכה. הוא רצה שאני אהיה רופא, אבל אני לא יכולתי להיות רופא. היה לי בעיות קשב וריכוז, אני לא אהבתי לשנן. אז במקומי מגיעה הנכדה שלי האהובה ביותר, ליאור כהן. היא נוסעת מחר לליטא ומתחילה ללמוד באוניברסיטה הכי טובה, רפואה. שיהיה לך בהצלחה, ליאור יקרה. אז מה היה לנו פה? יש לנו גם דברים למי שקצת רעב, לא רק ממתקים, ויש גם קצת פיצוחים ועוד ממתקים, ויש הרבה הרבה רצון לשמוח ולאחל לליאור רק דברים טובים. ליאור יקרה, בימי הולדת אני תמיד אומר שיתקשמו כל משאלותייך. אני מאמין שהמשאלה שלך היום היא תתגשם להיות רופאה בקרוב אחרי השנים שתסיימי, ולאחר מכן, לאחר הדוקטורט, אני מאמין שתעשי גם פרופסורה ותהיי מנהלת מחלקה ומנהלת בית חולים. בהצלחה ליאור יקרה.